היי, ברוכים הבאים להראל חושף, והפעם למה כולם בטיקטוק החליטו שאמינם מבוטל. בואו נתחיל. הסיפור של מה שקרה עם הראפר של אמינם, מי שלא יודע, אמינם זה ראפר אבל הוא לבן, והוא פעם אמר דברים לא יפים על מפורסמים. אמר על קריסטינה אגילרה, שמי שלא יודע זה הזמרת ששרה יור ביוטיפול ורואים את ההומואים והמרה נשברת. הוא אמר עליה בקליפ שהיא בובת מין. כאן רואים שהיא בובת מין. עכשיו אנשים בטיקטוק בעצם קוראים לבטל אותו בגלל שרואים אותו יורק על טבעות בצל, והוא בעצם מעודד לעשות דברים לא יפים לטבעות בצל. טבעות בצל, למי שלא יודע, זה חתיכות בצל מטוגנות שמוגשות כמזון מהיר. מזון, למי שלא יודע, זה חומר שנצרך על ידי בעלי חיים כדי לספק לגוף אנרגיה. אנרגיה, למי שלא יודע, זה גודל פיזיקלי שמציין את כמות העבודה יכולה לעשות על ידי כוח. פיזיקה, למי שלא יודע, זה השיעור שאני מבריז ממנו עכשיו כדי לצלם את הסרטון הזה. וזהו, זה היה הפרטים על כל השירוריה של הראפר M&M. תעשו לייק אם אתם רוצים חלק 2 ותעשו לי עוקב. רגע, אמא, אמרנו שניתן תירס! אמרתי איך שניתן תירס קודם, אני באמצע, אני מצלם עכשיו! אמא, רס לי את הטייק, נו! אמא!